פשוט צריך להמשיך לנסות. במיוחד אם היא לא חושדת בכלום. זה הבועה. מאז שתומס איננו אין מי שישגיח עליהם, אני פשוט מתמודד עם בעיה אחרי בעיה. כבר חוזר. מה קרה עכשיו? אז תטפל בזה. סוף סוף. חיכיתי לדבר איתך לבד. מה יש לנו לדבר? עלוק ולילה. אוקיי, מה איתם? יש לך משהו ללילה, נכון? איך הבנת? קשה לפספס. לא רציתי לדבר על זה מול אבא שלי. אם לא הבנת, יש לנו אינטרס משותף. שנינו רוצים שלוק ולילה ייפרדו. הם ממילא ימותו אחרי יום האוקסוס. לא בהכרח. אני ולוק יכולים לעבור לגור ביקום מקביל. להינצל מיום האוקסוס. צריך להסכים לעבור לגור איתי כי הסבוע אצלו. אגב, אם הוא ייפרד מלילה, את חושבת שהוא יבוא איתך? ברור. אין לו מה לחפש שם. נשאר בכנען רק בשבילה. אוקיי, אז נניח שאת ולוק הולכים מיקום מקביל לפני יום האוקסוס, איך זה עוזר לי עם לילה? בכל מקרה, בסוף יום האוקסוס, את הבת שלה תשחיר וכבר לא תהיה חסינה. אם תיקח אותה מראש לבועה ותחביא אותה בחדר האטום, אתה תוכל לחיות איתה לתמיד. לחיות איתי בכלא? אה? בלי אפשרות לצאת? אין לה מסכת חמצן. כמו שהאיגניסים הסתובבו בחוץ עם הסיבוריום. תחשוב על זה. זאת אומרת שאני יכול לחסל את קירקי וגם להפריד בין לוק ולילה? בתנאי שנעבוד ביחד. קדברה, עונה אחרונה. עכשיו חינם, PSVOD Kids, ספריית טימיק.